שלום וברוכים הבאים. אנחנו שמחות לקחת חלק בסיפור 555. אתם מוזמנים מיוחד של יפה שביט וסמל אש התמיד. שמי ורד אפרתי, אני מטפלת רגשית, מנחת סדנאות טיפוליות, סופרת ומרצה, והיום אני ראיין את יפה. יפה היא מלווה רוחנית, מאסטר ברייקי, מלמדת שיטת בוהן ומתקשרת, יוצרת הסמל האנרגטי אש התמיד, מטפלת בהדהוד תדרי קול לריפוי והכוונה. יפה, יפה כן. שביט, מי את? ספרי מי את. אוקיי, אז אני יפה שביט כמו שאמרת, ואני בעצם מאז ילדותי, אני חושבת שהייתי מחוברת לעליונים, כי הגוף שלי היה בעצם על האדמה, אבל הרוח הייתה במקום אחר. הייתי ילדה מאוד מופנמת, אבל כל הזמן תקשרתי עם מלאכים, אבל אז לא הבנתי את זה. ובמודעות, בסביבות גיל ה-40, התפתחתי למקום אחר, כאילו למדתי רקי, ואז הבנתי שיש לי משהו בידיים שאני לא מבינה אותו עד הסוף, אבל עזבתי את כל מה שעסקתי פה באותו זמן, כי הייתי תופרת שמלות כלה, היה לי סטודיו לכלות, ו... ופשוט בתוך שנה סגרתי את העסק והבנתי שאני צריכה לעבוד במשהו אחר, אנרגטי. משם למדתי עוד כמה דברים בדרך, ביניהם זה שיטת בואן, שהיא מדברת, מצד אחד היא טכניקה, מצד שני היא מאוד אנרגטית, היא עובדת על איזון של הגוף מחדש, זה כאילו לתת לו ריסטארט, ואני רואה בזה קסמים, אותו דבר גם ברקי, ו... וב-2004 נקראתי, מה שנקרא, נקראתי לנסוע לסיני, ולא הבנתי, כי הרגשתי משיכה מאוד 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 חזקה לנסוע. את באותם מספרת זמנים, עכשיו את הסיפור על איך גילית את הסמל, את אש התמיד? כן, אני עכשיו כבר אוקיי, זורמת עם זה, יאללה. ובעצם נקראתי לי לנסוע לאיזשהו מסע רוחני לשבוע בסיני, ובאותו זמן היו המון התראות לא לנסוע לסיני. מבחינת פיגועים, מבחינת כל הבדיקות, כולם אמרו לא לנסוע, ואני הרגשתי שאני חייבת לנסוע. עם כל ההתנגדות של הילדים שלי, הודעתי להם שאני בעצם לוקחת את אלוהים יד ביד ואני נוסעת. ובעצם שם המשיכה הזו הייתה כדי שאני אוכל לקבל את אש התמיד. באותו זמן לא הבנתי כלום, אבל ידעתי שזה מה שאני צריכה לעשות. וביום הרביעי, אני חושבת, מתוך השבוע ימים, הייתי במדיטציה. ו... ופתאום אני רק עוצמת את העיניים, אני רואה עמוד של אור שיורד משמיים, ובתוך עמוד האור הזה אני עדיין לא מעכלת מה קורה, ואני רואה דמות שיורדת בתוך האור הזה, בתוך העמוד הזה, ויש לי בידיעה שזה משה רבנו. פשוט ידעתי. עכשיו, משה רבנו בעצם לא דיבר, הוא רק בנה לי את אותו סמל, צלע עם צלע עם צלע, והראה לי את החיבורים שביניהם, ו... הייתי מאוד נרגשת באותו, כי זה אירוע מאוד מאוד עוצמתי, ותוך כדי זה שהוא בונה את זה, אני שואלת אותו מה זה, ומשה עונה לי, זה אש התמיד של עם ישראל ושל העולם כולו. אני ככה הייתי חצי בהומור, ואני שואלת אותו, כן, מה אני עושה עם הדבר הזה? ואז הוא אומר לי, עלייך ללמוד, ללמד ולהפיץ את זה בעולם. ושאלתי אותו למה אני. אנחנו קבוצה 13 איש היינו שם, הוא אומר לי, מאז ומתמיד זה היה שלך. אז זה הסיפור של איך שקיבלתי אותו. משם כן. זו הייתה המון המון תנועה עד שחזרתי הביתה והתחלתי ליישם את זה, אבל זה עיקרי הדברים. אני יודעת שגם עברת מסע מאתגר מאוד על הבנייה שלו, הטכנית, הפיזית. יכולה בשתי מילים לתאר את זה? אמת, יצאתי מסיני, חזרתי הביתה, כל הצורה הזו הייתה בתוך הראש שלי, כן? אני ניסיתי להסביר את זה לכל מיני אנשים, אף אחד לא הבין.
כאילו דיברתי איתם ג'יבריש, ואז בניתי את זה משיפודים, אמרתי אוקיי, אני ימחיש את זה, וברגע שהמחשתי את זה, התחלתי להראות את זה לאנשים, מה אני עושה עם זה. אבל כל מי שפניתי אליו כדי לעשות, הוא אמר לי, זה מסובך מדי, אני לא יכול לעשות את זה. או שמישהו לקח לי מחירים כאלה גבוהים, שאני אמרתי איך אני מיישמת את זה. ומתוך זה, זה היה מין מסע פנימה. קודם כל הוא איזן אותי, כאילו, אני חושבת שמה שקיבלתי ממנו זה המקום הזה של ההתמקדות. להבין מה כן, זה התמקדות. ו... ותוך כדי הבנתי שאני צריכה לבנות אותו. ובשלב הזה, כן. כאילו, באותו זמן. והתחלתי, למדתי להלחין, כן? אני לא יודעת, התחלתי להתעניין.